אנחנו נקרא השבת את פרשיות אחרימות קדושים, שתי פרשיות עמוסות, מלאות, עוצמתיות. אני ארצה ברשותכם להתמקד בנקודה אחת המופיעה בויקרא י"ט. העולם המודרני מלמד אותנו לחשוב על העולם במבט קוסמופוליטי. כולנו בני אדם, כולנו בני אל אחד, אנחנו חולקים בשותוף את האנושיות, ואנחנו אם ככה גם החיים זה לזה, לא משנה הבדל של דת, גזע או לאום. אין ספק שהתורה מובילה אותנו גם כן לכיוון אוניברסלי. יחד עם זאת, הסכנה של השיח הקוסמופוליטי הוא במחיקת ההגדרות הפרטיקולריסטיות והאופן שבו אנחנו מתייחסים לכל אחד ואחד, ויתכן ויש פה גם כן מלכודת שאל לנו ליפול בה, כלומר עלינו להמשיך בראייה האוניברסלית, אבל תמיד להיות מפוקחים ביחס לאוכלוסיות שאיתם אנחנו באים במגע. הפסוקים ויקרא י"ט מביאים לנו סוגים שונים של אחרות. לא כל אחד אחר ולא כל אחרות דומה. אנחנו רואים בפסוקים האלה התייחסות לעמית, למשל לא תשקרו איש בעמיתו, והעמית מציין גם בתורה וגם במסורת חז"ל הגדרה מסוימת. אנחנו רואים גם את הופעת הריאה, ואהבת לרעך כמוך, והריאה אף הוא מציין קטגוריה שונה. אנחנו רואים את הקטגוריה של בני עמך, שהיא אחרת. אנחנו רואים גם במקום אחר את בני ישראל. אנחנו מוזמנים אם ככה לא לעשות את הדיכוטומיה הבסיסית שכל אחד נוטה אליה בעולם, שהיא אנחנו והם. אנחנו נדרשים להגדיר את האחרויות העומדות מסביבנו בראייה אוניברסלית, אבל גם להיות מפוקחים על האופנים בהם אנחנו מסתכלים על העולם. אמר הפילוסוף הצרפתי אלבר קאמי, אי דיוק בהגדרות מוסיף למצוקות העולם. שבת שלום.